הגישה המועדפת והמומלצת לביצוע דיאליזה הינו שאנט או דלף. השאנט הינו חיבור מלאכותי בין עורק לווריד ביד של המטופל. הניתוח נעשה על ידי חירור כלי דם, ומטרתו לספק זרימת דם בקצב מהיר הנחוץ לביצוע דיאליזה. אחרי ניתוח ממתינים מספר שבועות כדי לתת לשאנט להתפתח. ניתן להתחבר לדיאליזה דרך השאנט כארבע שמונה שבועות לאחר הניתוח. החיבור לדיאליזה באמצעות השאנט נעשה על ידי שתי מחטים. השאנט מיועד לביצוע דיאליזה בלבד. איך לשמור עליו בכדי להאריך את חיי השאנט? אין למדוד לחץ דם ביד של השאנט. אין לקחת בדיקות דם מיד של השאנט. אין להשתמש ביד של השאנט לצורך העירוי, לא לענות צמידים או שעונים ביד של השאנט, לא לבצע חבישות לוחצות ביד של השאנט, לא להרים מסעות כבדים יותר מ-3 עד 5 קילוגרמים עם יד בה נמצא השאנט, להימנע מלחץ רב מדי על אזור הדקירה לאחר ביצוע דיאליזה. ישנם מצבים שבהם צריך לפנות לעזרה רפואית בהקדם. במקרה של פציעה או דימום מהשאנט, יש ללחוץ על האזור ולפנות מיידית לעזרה רפואית. הופעת אודם, חום, כאבים, נפיחות באזור של השנט. הופעת כאבים ופצעים בכף יד של השנט. אם יש לכם שאלות, תפנו לאחיות ולרופאים ביחידת הדיאליזה. והכי חשוב, תרגישו טוב.